שלום, היום אנחנו נלמד איך להשתמש בוויזר. אנחנו נקליק בגוגל וויזר, ניכנס, ובעצם אנחנו הגענו לאתר של וויזר, שהוא בעצם מסביר לנו איך ליצור דפי עבודה. אנחנו נכנסים דרך join, לוחצים על join, והאפשרות שלנו זה בעצם להיכנס דרך הגוגל, דרך האימייל שלנו. אנחנו נכנסים על גוגל, לוחצים, והוא בעצם זיהה אותנו. עכשיו אנחנו בעצם רוצים ליצור דף עבודה לתלמיד. אנחנו לוחצים על, יש לנו בעצם כמה אפשרויות. יש לנו explore, אנחנו תכף נסביר את האפשרות הזאת, create, יצירת דף. אנחנו לוחצים על create. ב-create, אנחנו בעצם מגיעים לאפשרות של לבנות דף עבודה. זהו הדף עבודה שאנחנו יכולים לבנות. כאן אנחנו רושמים את הכותרת, דף עבודה במדעים. דף עבודה במדעים יש לנו למעשה כמה אפשרויות. איך אנחנו יכולים ליצור את הדף. יש לנו אפשרות לשאלה פתוחה, יש לנו אפשרות לשאלה סגורה, יש לנו אפשרות לטקסט עם מילים, או בעצם להכניס מילים עם לינקים, או התאמות, מתיחת קו, טבלאות, מיון, סרטוט, להוסיף טקסטים מילים, תמונות, וידאו, לינקים. יש לנו המון אפשרויות. ככה למעשה יוצרים דף, אפשר לשנות רקעים, לפי מה שאני רוצה פה בצד, לפי הרקע שמתאים לי, כן? וניקח לדוגמה את השאלה הפתוחה שאני רוצה לעשות. כאן אני לוחצת על השאלה, וכאן אני משאירה לתלמידים כמה שורות שאני רוצה, נניח 8 שורות. מי הציפור? מה הציפור? ואז אני עושה לו דן. ככה בעצם מייצר את השאלה. יש אפשרות, וכאן אני כמובן כותבת את הכיתה, שיוך לאיזה תלמידים, לאיזה כיתה, אולי אני רוצה ליצור בעצמי כיתה. כאן כל האפשרויות, כאן זה, אחרי שבעצם יצרתי את הכיתה, זה נותן לי לינק, קישור שאני יכולה לשלוח לתלמידים. עכשיו אני רוצה ללמד לכם אפשרות נוספת שנקרא explore. explore זה למעשה מאגר של דפי עבודה שכבר נמצאים בתוך הרשת עצמה. אני רוצה לבחור מתמטיקה, כי אני מורה למתמטיקה. אז אני לוחצת על מתמטיקה, ומגיעה בעצם לדפי עבודה שכבר מוכנים. נניח אני רוצה לקחת את השברים. אז לחצתי על השברים, ואז זה מגיע לי לדף עבודה עם שברים. אני רואה שזה מתאים לכיתה ד', יצרה את זה מורה מסוימת. אני יכולה לקחת את הדף עבודה ולמעשה לשנות, לעבוד על הדף עבודה עצמו. איך אני יכולה לעבוד על הדף עבודה עצמו? אני לוחצת על use worksheet, לוחצת על זה, ומגיעה בעצם לעריכה של הדף עבודה. הנה העריכה. עכשיו אני למעשה יכולה לשנות את הכותרת לעברית. אני יכולה לשנות את ההוראה של השאלה. אני יכולה לשנות לפי מה שאני רוצה, וכמובן בסוף אני שומרת את זה אצלי, בתוך ה-edit text, כן? שומרת את זה אצלי בתוך הדף. עד כאן.